אוקיי, אבל אז זה כאילו הילה על... מה אתה רוצה לדעת? איך לעשות שלום בין האנשים? לא, אני אמת, האמת, אמרת לי תענה נושא, אז זה הדבר הראשון שקפץ לי בראש. טוב, לא, אבל סתם, בוא תעלה, אבל לא, לא, אבל בוא תעלה על זה, זה שאלה, זה משהו. כן. איזה ספק, איזה תהייה, איזה משהו, התבוננות. כן. אז בוא נשאל אני את השאלה הזה. אוקיי, עכשיו איזה ניצול? ניצול מיני לצורך העניין? כן. אוקיי, זה מישהו שאמר שלפני הרבה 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 שנים מישהו ניצל אותו? כן. ועכשיו נהיה קואליציה בתוך המשפחה, בעד, נגד, משקר, אומר את האמת, סיפור כזה? בדיוק. אוקיי. מה אתה, מה אתם אומרים? מה אתה אומר, נגיד? מה אתה חושב שהיה אמור להיות? היה אמור להיות. כן, מה אמור להיות? בוא נניח שאין אמור להיות, בסדר? טוב, בוא אני אדבר על זה. יש לנו פה את המחויב ואת האפשרי. איפה פה המחויב ואיפה פה האפשרי? יש את המחויב. מה זה המחויב? גם זה לא בטוח שזה מחויב, גם לא אצל כולם זה מחויב, אבל יש את המחויב, נגיד, בוא נדבר איפה המחויב במשפחה שלו. בוא, כי תראו, הוא תאר לנו מקרה שיש משפחה בריאה, באופן יחסי, ואז פתאום מישהו מספר שמישהו לפני הרבה שנים המשפחה גרם לזה כזה או אחר, ובמשפחה הספציפית שלו, מה שהוא מסביר, שבעצם נוצר שם אותו והוא בסיפור. זה בעצם מה שסופר, נכון? שנים אחר כך, זאת אומרת. כן, אחרי הרבה שנים מישהו אמר, ונוצר עכשיו, וכרגע יש תוהו ובוהו במשפחה, בעקבות הפרשייה הזאת. עכשיו בוא ננסה למצוא את המחויב, ואת האפשרי בסיפור הספציפי הזה. עכשיו, מה המחויב? מה הדברים? אתה יודע מה המחויבים פה? לא. אוקיי, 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 אוקיי. איפה פה המחויב? אוקיי. בוא ננסה להיכנס לראש של אלה שיוצרים את הבלגן. מאשימים. כן, מאשימים, פלוס אלה שבעד, יש פה שלוש. אם ניקח את הסיפור, אפשר לחלוק אותו לשלוש קבוצות. את אלה שמאשימים אותם, את המאשימים עצמם, ואת אלה שנוקטים צד. נכון? יש פה, יש את הרוש שמאשימים אותו, יש את הרוש שמאשים, ויש את אלה שצופים, שבעד ונגד. שבעד ונגד. עכשיו, בוא ננסה להבין. עכשיו תראו. אלה שהם נגד, הם בעצם אומרים, אנחנו מאמינים שזה קרה, פלוס אנחנו שופטים אותו לרעה, ולכן אנחנו נגדו, צורך העניין. אלה שבעד ההוא שמאשימים אותו, יש להם שתי טענות. אחד, מי אמר שזה קרה? אני מניח שגם הטענה הזאת קיימת. אני מניח שהיא קיימת. ושתיים, גם אם זה קרה, אבל זה משפחה, לא, גם אם זה קרה, אבל זה משפחה, הוא טעה, לא, אבל בוא נחקור את זה לעומק, בוא נצא עם האמת כביכול. לא, אבל בוא נניח, לא, בוא ננתח את זה, בוא נתחיל שלב שלב. יש את אלה שמאשים אותו, יש את אלה שמאשים, יש את אלה שהם נגד, אלה שמאשים אותו, שהם בעצם אומרים, אתה נאשם, הם א' כל מאמינים שזה קרה, ב' כל חושבים שאם זה קרה צריך לשפוט אותו לרעה, מה זה אומר לשפוט אותו לרעה? זאת אומרת, כרגע צריך להתייחס לדבר בסדר בגלל משהו שקרה בעבר. כי אם אותם אלה שנגד היו חושבים שזה לא קרה, אין כמעט סיכוי הגיוני שאם הוא נגד אותו בן אדם, אומרים לו, מה בכלל מעלי לעבלילות, הוא נגד זה שמאשים. זאת אומרת, אם הוא נגד דרו שמאשים אותו, אז הם גם צריכים להאמין שזה קרה, והם גם צריכים לחשוב שכרגע מגיע לו שיהיו נגדו בגלל מה שקרה בעבר. עכשיו, יש את אלה שהם בעד, שהם יכולים להזין את החשיבה שלהם שהם בעד אותו בן אדם שמאשימים אותו, או מהצד שהם לא בטוחים שזה קרה, או מהצד שגם אם זה קרה, זה לא מה שכרגע צריך להתייחס אליו לא בסדר. רק אם זה הגיוני, בניתוח. עכשיו, איפה פה מחויבים? מי פה מחזיק את המחויב החזק? אלה שהם נגד, הם גם מחזיקים את המחויב של ה... עכשיו, יש פה, עכשיו, איפה פה מחויב לדעתי מרכזי שבגללו הוא ידע את הסיפור? אלה שאומרים, אנחנו בטוחים שזה קרה, וגם אם זה לא קרה, זה קרה חלקית, ואין שם בלי אש, וכו' וכו', פלוס מחויב המציאות, שאם זה קרה בעבר, אז עכשיו צריך להתייחס אליך בצורה מסוימת. זה בעצם המחויב שלהם. זה בדיוק כמו נגיד לדוגמה בכנסת, האם מישהו שביצע עבירה בעבר, האם הוא יכול לבחר אותם נגיד להיות חבר כנסת? זה גם שאלה דומה. הוא ביצע זה, האם הוא יכול אותם להיבחר או לא? יכול להיות חדומה, נכון. כמו שליברמן אמר, נכון. גם אם הוא נאמר שבאמת עשיתי את מה שעשיתי, אבל זה היה לפני הרבה שנים, עשיתי מעידה קטנה, ולא בגלל זה צריך... יש פה צדדים לכאן ולכאן. עכשיו,
אם רוצים לעשות מלחמה בתוך המשפחה, זה די פשוט. כל אחד מחזיק את המחויב שלו, אלה אומרים, אלה שהם בעד, אומרים, איך אתם בכלל מעיזים לדבר, למה אתם מעלילים עליו לילות, וגם אם זה קרה, אתה לא צריך להתייחס אליו ככה, ואלה אומרים, מהצד השני, איך אתם מעיזים לפקפק בו, שאתם אומרים שהוא מעליל לילות, בטוח שזה כן קרה, ולמה אתם בכלל מעלילים לו, אם זה כן קרה, צריך ככה וככה. עכשיו, זה בעצם המחויבים. עכשיו, המחויב המרכזי של המחלוקת, עכשיו, המחויב המרכזי של, של מהות המריבה פה, זה שבעצם מהצד של אלה שעושים את המריבה, ואני רק גם אסביר גם איך אפשר לעשות שלום פה בפרשייה הזאת, בהנחה שרוצים לעשות שלום. המחויב המרכזי הוא שהם מבחינתם יוצאים מנקודת הנחה, שאם זה באמת קרה, אז שגם כרגע צריך לריב על הדבר. זה בעצם מחויב. עכשיו, אם רוצים בווריאציה כלשהי לנסות לפשר בין האנשים, אם רוצים בווריאציה כלשהי לנסות לפשר בין האנשים, יש פה שני תהליכים שצריך לעשות. אם רוצים לעשות שלום בתוך המשפחה, יש שני תהליכים ברמה הלוגית, לא בטוח שהם מסכימו לעשות את זה, אבל יש שני דברים שצריכים להתרחש משני הצדדים כדי לעשות שלום בקונפליקט הזה. מצד אחד של המטבע... האם זה בכלל קרה? האם זה קרה, ואם זה קרה, אז מה זה קשור לעכשיו? לא, לא, לא. יש פה, תראה, בואו קודם ברמה הלוגית. יש פה צדדים שונים. ובסופו של דבר גם צריכים לעשות וריאציה שכולם לא מצאו מרוצים, כמה שיותר. כאילו, אם כולם יהיו בעד מישהו, או נגד מישהו, תמיד יהיה אחד בחוץ, שהוא כאילו לא מרוצה מההחלטה. עכשיו צריך לנסות למצוא וריאציה. בואו נניח שאנחנו מציבים כמטרה, שרוצים להגיע למצב שהם עושים שלום ביניהם. נניח. לא כמדובר משפחה, סכסוך משפחתי, מישהו אומר שמישהו ניצל אותו לפני הרבה שנים, מתעלל בו, ניצל אותו, ועכשיו חלק המשפחה אומר את זה נכון, נגדו, חלק המשפחה אומרת לא נכון, בעדו. זה הסיפור. אוקיי, עכשיו איך ברמה הלוגית עושים פה שלום? יש פה שני תהליכים. תהליך ראשון, צריך אלה שהם בעד הנאשם, בסדר? הנאשם ומחאות, אלה שהם בעדו, צריכים, מה הם צריכים? להכיל ולגלות אמפתיה כלפי המאשים. אם אומרים לו, באיזה זכות אתה מאשים אותו, ומה אתה שאתה מאשים אותו, ולמה אתה מעליל עליו, ואתה ככה וככה וככה וככה, עבוד זה רק מלבט את המריבה. עכשיו זה כאילו פסיכולוגיה הפוכה כזאת. זאת אומרת, גם אתם חושבים שהוא בסדר, הבן אדם, אם אתם נכנסים ראש בראש והוא שומר שהוא לא בסדר, הוא תקף אותו, אז זה משיג את התוצאה ההפוכה, כי עכשיו כל אחד מתחפר בעמדות שלו, והלך, אין פה אפשרות להידברות. דבר ראשון צריך להכיר בכך, שאם יש מישהו שמאשים מישהו אחר, זה אומר שגם אם זה לא קרה, אז קרה כנראה משהו אחר. לא דווקא זה. בוא נגיד ככה, אם מישהו מאשים מישהו אחר במשהו, זה אומר בוודאות קודם כל, שהוא שמאשים זה אומר שרע לו. קודם כל רע לו, אם לא רע, הוא לא מאשים אף אחד. קודם כל אנחנו יודעים בוודאות שרע לו, וכל האנשים כולם, כולל ההוא שמאשימים אותו, צריך לגלות אמפתיה וחמלה כלפי האדם המאשים. גם שמישהו מאשים אותך, אם אתה רוצה לריב איתו, אז תריב איתו, אבל אם אתה רוצה להשלים איתו, אתה צריך להראות לו שאתה מבין את זה שהוא מאשים אותך, להגיד לו, ככה, קודם כל, כי גם אם זה עלילת שווא, נניח שזה עלילת שווא, אם זה בצדק, אז מה אתה כועס עליו שהוא מאשים אותך? ואם זה עלילת שווא, אתה צריך לרחם עליו שהוא במצב נפשי כל כך גרוש, הוא צריך להשים אותך, בשביל להתמודד עם התסבוכים של עצמו, אוקיי? אז טוב, קודם כל צריך להבין שאם מישהו מאשים מישהו במשהו אחר, זאת אומרת שקודם כל רע לו עם עצמו בטוח, ולכן קודם כל תנסה לרחם עליו. תנסה להראות לו, אני מבין את זה שאתה אומר ש. מכיל את זה שאתה אומר ש. עכשיו, אני מניח, עכשיו זה דבר ראשון. זאת אומרת, אם מישהו מאשים, קודם כל זה אומר שרע לו. עכשיו, דבר שני, אם מישהו מאשים מישהו מסוים, זה גם אומר כנראה שביניהם יש סכסוך כלשהו. קודם כל, אם מישהו מאשים מישהו במשהו, זה אומר שרע לו. בית כל, אם הוא מאשים דווקא מישהו מסוים,
זאת אומרת שכנראה שביניהם יש סכסוך כלשהו, אחרת למה שהיא דווקות, אחרת שהיא מישהו אחר. עכשיו, זאת, ושזה בעצם אומר שגם אם זה לא קרה, אז אנחנו יכולים להניח שכנראה הם רבו על משהו אחר. או כנראה ההוא נפגע מהתנהגות שלו במשהו אחר, ולכן הוא פירש את זה ככה וכו' וכו'. גם זה לא קרה. ולכן, גם ההוא שמאשימים אותו, וגם שאר האנשים שהם בעד ההוא שמאשימים אותו, הם צריכים לגלות אמפתיה כלפי המאשים, וכלפי אלה שמצדדים בדעה של המאשים. זה אחד. זה מהצד של איך אלה של הנאשם, הוא כאילו עושה את החצי לקראת המאשים. עכשיו, מצד שני, יש עכשיו את הצד השני של המטבע. אלה שבאים, כאילו, בוא נגיד, אז מה בעצם היה הצד הראשון? הצד הראשון היה ככה, מחויב שאני רק חף מפשע. הבן אדם אומר, מחויב שהוא רק זכאי, הוא רק טוב. ולכן, אם אתה אומר, רק אני צודק, אז השני רק טועה, ואז אין שום אפשרות להידברות. לכן, הצד של הנאשם, המואשם, צריך להבין, לא רק אתה צודק. קודם כל, תרחם על ההוא שהוא מאשים אותך, ודבר שני, הוא מאשים אותך, כנראה שהסתכסך להם על משהו, לפני הרבה שנים פגעת בו במשהו, לא, משהו היה שם, אחרת, אפילו סתם משהו פגעת בו, ואז הוא עלילה לך, עלילה, זה לא שם, הוא נפגע לך במשהו. לכן, אתה לא רק בסדר, לכן, קודם כל, תבוא לצד שלו, תגיד לו, אני מכיר בכך שאתה מאשים אותי. עכשיו, מה הצד עכשיו, מה המחויב הנגדי? המחויב הנגדי אומר, קודם כל, בטוח זה קרה, ובטוח זה קרה מתוך כוונת זדון, ולא בשוגג, ובטוח שזה קרה מתוך כוונת זדון, ושכרגע מגיע לך עונש, על זה שבעבר זה קרה. שזה גם כן מחויבים. קודם כל, אף אחד לא יודע מה באמת קרה, חוץ משני אנשים, נכון? הוא שמע שיפה, ואף אחד לא באמת אבל יודע איך לפרש את מה שקרה, אפילו לא שני האנשים האלה. כי גם שני האנשים האלה, גם ההוא שיודעים מה קרה, גם אף אחד מהם לא באמת יודע, אף אחד, כאילו גם אם מראים לך את הוידאו, אתה לא באמת יודע מה הייתה הכוונה, מה היה הפירוש, מה היה המשמעות, מה היה לחצים הרגשיים. אתה לא באמת יודע מה היה המכלול, מה הוא עבר, מה פה, מה קרה להוא, למה הוא פרש ככה, למה הוא חשב, אתה לא באמת יודע את הדבר הזה. ולכן גם אם אפשר להוכיח שזה קרה, כל שכן שכרגע אי אפשר להוכיח שזה קרה, גם אפשר להוכיח שזה קרה, עדיין אתה לא יכול להוכיח מה הפירוש של הדבר. עכשיו, ההוא שמאשים, אם אתה תגיד לו, זה לא קרה, אתה גם כן נכנס איתו לחיכוך. אז מולו לא צריך להגיד לו זה לא קרה. אבל מול האלה שמאמינים לו, צריך להגיד להם, אתם לא בטוחים מה קרה. זה שונה. אני מתבדל, ההוא שאומר שזה קרה, מחויב שלו. אוקיי, קרה. אבל, אז מה, איפה מערערים לו את המחויב? אמרו לו, אבל אתה לא יודע מה פירוש על מה שקרה. אתה לא יודע. הוא לא התכוון, תדון אותה לקו זכות, וכו' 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 וכו'. עכשיו, אלה שרק מאמינים שזה קרה, אז להם שיש מפעילים עליהם יותר לחץ, תקשיבו, זה לא בטוח קרה, וגם אם קרה, אתם לא יודעים מה בדיוק קרה, וזה רק פירוש, וזה אתם לא יודעים. זה כאילו, כי יש להם ספק לא רק לגבי הפירוש, יש להם ספק גם לגבי העובדות. המאשים יש לו ספק לגבי הפירוש. המאמינים למאשים יש להם ספק גם לגבי העובדות. למרות שאני אומר לכם, שגם המאשים, הרבה פעמים יש לו ספק לגבי העובדות. כי גם הוא לא בדיוק זוכר מה קרה, והוא משלים פרטים מהזיכרון, והוא מוסיף פרטים שלא בדיוק היו, וכו' וכו' וכו'. ובנוסף לכל זה... יש גם את הזמן שעבר, גם פה אתה יכול לעבור. כן, ובנוסף לכל זה, גם אם זה קרה, וגם אם בטוח לך ב-100% מה הפירוש, עדיין יש פה עוד נקודת הציעה, שהיא הזמן. הזמן שעבר, במובן של הוא חזר בתשובה, הוא שינה את דרכיו, תראה את המכלול, זה יוצא דופן וכו' וכו'. זאת אומרת שיש לנו פה שני מחויבים. יש את המחויב של הבן אדם שאומר, אני חף מפשע, שהמחויב הזה, אם הוא מחזיק בו, זה מחויב בעייתי, כי בעצם הוא לא מכיל את ההוא שכועס עליו. ויש את המחויב של ההוא שאומר, אתה פגעת בי, שהוא מבחינתו אומר, העובדות בטוח נכונות, הפירוש בטוח נכון, וגם כרגע צריך... צריך להתייחס אליך לא בסדר, בגלל משהו שקרה בעבר, אם קרה, אם זה קרה, ואם זה פורש או שפורש נכון.
יפה. אז בקיצור, יש לנו פה שני מחויבים, ואם רוצים לעשות שלום בין האנשים, אז לכל אחד צריכים לאזן אותו, כאילו צריכים איכשהו, ומה בסוף אמור לצאת בסוף, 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 בסוף? בסוף אמורים, בוא נסכים שאם הוא מתלונן רע לו, זה כולם מוכנים להסכים שאם הוא מתלונן רע לו, לא משנה למה הוא מתלונן. הייתי מוסיף שבסוף זה הגיע לבית משפט, לא לבית משפט, סליחה, זה הגיע למשטרה, חקירות וכל הדברים האלה, והמתלונן בסוף החליט שהוא מעוניין לסגור את הזה, והוא מבטר לבן אדם. ולכן כרגע זה חזר עוד פעם לתחום המשפחתי. כי לא היה ברור של המדור. כי הסולל אלה שאתה יודע, שהיו איתו, אמרו, מה פתאום אתה סולל? כי הוא לא רוצה, לא, אבל גם זה לא בטוח ב-100%, כי הוא יכול להגיד, ואני לא רציתי לפתוח את זה מחדש. לא, אבל הוא, זאת אומרת, זה לקח את כל התהליך. אוקיי. זה הגיע, אתה יודע, למצב כזה של חקירות, וזה שתי צדדים, והוא אומר כביכול, הוא מעוניין לסגור את החקירה, אבל לא הוכח בסוף, לא ימין, אבל לא שמאל. לא הוכח שום דבר. יפה. כי לא היה הוכחה לשום, כי זה... תראה, גם... גם כשבן אדם... לגלי שקר וכל הדברים האלה, לא מעוניין. אין, אבל תראה, אבל תמיד יש את השמוע, ותמיד יש את הרינון. זה לא באמת שסברו את הפרשייה לגמרי. לא, מבחינה זאת שהבן אדם כאילו זה הגיע לתכלס, והיית יכול לקחת אותו לבית משפט אזרחי כביכול. בוא נבדוק איך שאומרים, בוא תשב על הפוליגרף, אז הוא פתאום אמר, לא, אני לא יודע, שכחתי את השפה העברית, משהו כזה. אני סולח לו, אני לא רוצה להגיע... לא רוצה לפתוח את זה. כן. וכאילו הוא סגר את כל הדבר הזה. בסופו, אני מדבר לך על זה דברים שערכו שנים. של שנים. כן. אני דיברתי ברמה העקרונית, ברמת תהליכים. מה שקרה זה אנשים שהיו איתו... אבל הם כולם עשו שלום. לא, כי הם הלכו נגד הבן אדם ההוא, ובגלל שהיה להם קשרים כל כך עמוקים איתו, עם הנאשם כביכול. אז הם כאילו דפקו את הקשרים איתו, ועכשיו הוא אומר להם, למה אתם האמנתם לו כש... לא, הוא כבר לא מדבר, הוא כבר לא מדבר. אז זה כבר הרבה מעבר לזה. עכשיו, איפה הטעות שלהם הייתה? איפה הטעות שלהם הייתה? חלק מהם הוסיפו... שהם חמצו, הם לקחו גם את העצבים שלהם עליו, והוסיפו, והם כאילו השתמשו בו שישים אותו, בשביל להוציא את העצבים שלהם עליו. עכשיו, מה האמת האמיתית? שהם צריכים להתנצל בכל מקרה. למה הם צריכים להתנצל בכל מקרה? הוא מהצד שלו יכול להגיד, אני דן אותם לקו זכות. למה? כי בסופו של דברים הם צידדו בעמדה של המאשים, זה אומר שכנראה גם הוא המסוכסך איתם קודם על משהו, כי זה לא שהכל היה טוב ופתאום הם יהיו נגדו. סבין את הכוונה. זאת אומרת, אם אלה שהוא נגד זה שהשימו אותו, זאת אומרת שגם היה להם משהו נגדו בלי קשר. לכן הוא מהצד שלו יכול להבין גם אותם, הם בני אדם. והשם הזה נשאר לך, תמיד. כן, כן, כן. הוא לא חלק מהמשפחה, זאת אומרת, הוא... בחוץ כזה, חצי בחוץ. לא, זאת אומרת, הוא לא בן משפחה, הוא כביכול גיס או משהו כזה, תמיד. בדברים האלה... בדברים האלה אין פתרונות מוחלטים. אין פתרונות מוחלטים, ואני אגיד לו דבר, בעיקרון, גם אם הסיפור הזה לא היה קורה, עדיין הם יכולים לריב על משהו אחר, הם רוצים על מה לריב. היו רבים על זה שלפני זה אתה אמרת לאשתי ככה, והוא אמר לו ככה, והוא יכולים לפרוץ מלחמת עולם על שטות אחרת. אתה יודע, אפשר לריב על כל מיני דברים, אנשים רבים. כאילו, זה לא צריך להגיע לדברים כאלה כדי לריב. אנשים רבים על כל דבר. עכשיו, איפה פה הייתה הטעות? לפחות מבחינה פורמלית בסיטואציה הזאת של האנשים, שהם היו נגד בן אדם, למרות שלא היה להם את הוודאות לגבי הדבר. זה לא היה שכבר התברר הדבר, הטעות שלהם הייתה שהם הפכו את האפשרי למחויב. דבר שלא בטוח שנכון, הם התייחסו אליו כאילו נכון, ולא רק יותר גרוע מזה מה שאתה מספר, גם הקצינו וניפחו והוסיפו עוד האשמות משל עצמם, ואז בסוף התברר, מה אתם מבלבלים את המוח? גם הוא בכלל לא זה. תראה, אין לדבר הזה פתרונות מוחלטים, לפחות לא ברמה האישית. אלא אם כן. עכשיו פה זה נכנס לרובד יותר עמוק, שאם האנשים יעשו שלום עם עצמם, ועם עצמם כאילו יהיה להם טוב, ומול עצמם, אז אני מניח שבסופו של דבר גם יהיו מסוגלים לעשות שלום אחד עם השני, כי הם יראו את זה בסך הכל משחק, השיחקנו משחק, בוא נריב, בוא נחליט שזה טוב וזה רע, בוא אתה תאשים אותי בככה, אני אשים אותו בככה, נריב נתגושש ובסוף נשלים.
אם לוקחים את זה, עכשיו בוא נלך פה למחויב שכולם מסכימים עליו. כולם מסכימים עליו שאם זה בוצע זה פשע, וכולם מסכימים עליו שאחד רצה לרצוח את השני לצורך העניין. אני אומר, אבל יש פה דבר בסיסי יותר, שאם כולם בכל הפרשייה הזאת יהיו רואים את זה כסוג של משחק, אז כאילו, בסדר, נו, אז אמרת לך, כאילו, מה קרה? מה הסיפור? בפרט שמי שיש לו עוד אינפורמציה ועוד ידע, הוא גם יודע שאני אבט מסוים, גם אין לבן אדם בכלל בחירה חופשית, ומה אתה בכלל מאשים טעו, כי בכלל אין לו בחירה חופשית, הוא בכלל היה עצבני על משהו אחר, וגם אתה לא יותר טוב ממנו, ואתה רע בדברים אחרים. כאילו, בני אדם, זה לא... שאלה, איך זה יכול להיות מצב שבן אדם, אתה יודע שהוא בסדר, אני בסדר מהרבה בחינות, בן אדם נורמטיבי, בן אדם, you know, אתה לא יכול לראות עליו דברים ש... איך זה יכול ליפול עליו דברים כאלה? קודם כל... איזה מין מציאות זאת, זאת אומרת, מה... אתה עכשיו שואל ברמה המיסטית, איך כאילו... לא יודע, באיזושהי רמה, אתה אומר... אז אני אגיד לך, לפעמים אתה הולך ברחוב ופתאום נכנס בך רכב. למה זה קרה לך? מצד מסוים אתה חף מפשע, מצד שני למה הלכת ברחוב? מה אני בא להגיד? שמאבט מסוים אתה יכול להגיד, תראה, בן אדם לא עשה כלום ופתאום הלך ברחוב, נפל עליו טיל. מצד שני אתה יכול להגיד, אתה יודע, אתה צריך להיזהר, שאתה ברחוב, אתה בג'ונגל, יש פה חיות רעות, אתה בתוך בית משוגעים, יכול להיות שמישהו פתאום יקפוץ, יגיד לך, אתה שדדת אותי. זאת אומרת, בבית מסוים אף אחד הוא לא חף מפשע לגמרי, כי הוא... לא, אז למה היית איתו בקשר? היית צריך מראש לצפות את זה שאולי יום אחד הוא יגיד ככה וככה. אז אל תלך ברחוב, כי אולי... נכון, ולכן אין לזה פתרון. אני אסתם מטוס, כי אולי... לכן אין לזה פתרון. אל תנשום אוויר, אולי יום אחד יהיה חיידק באוויר. אל תחיה, כי אולי בסוף תמות, אתה יודע. כי אתה יודע, שאתה מקבל מכה עם רכב, אתה יכול להבין את זה כזה. מה זה, יפה... כאילו, יש משהו בזה שאתה יכול להבין אותו, זה כזה, you know. אבל זה, אתה לא יכול להבין את זה. למה לא? כי אתה מכיר סך הכל את הבן אדם, זאת אומרת... את הבן אדם המאשים או את הבן אדם הנאשם? את הנאשם. אבל מה הוא השם? אבל מה הוא השם שנכנס ברכב? למה זה בכלל... אבל מה הוא השם שנכנס ברכב? אבל באותו מידה... זה אני יכול להבין, רכב שנכנס בו. אני יכול יותר להבין את זה. כי זה rhythm, like, you know, משהו, אתה יודע, שהיה attack situation, boom. אז בוא. אבל איך זה הגיע? למה? תראה, בוא נעמיק בזה בעוד היבט. מה ההיבט? ההיבט הוא כזה. מצד האמת, אין בן אדם חף מפשע. אבל זה בלי קשר לשום דבר. גם בן אדם שמביא מתעודת יושר, גם הוא, אם יחפשו אותו, ימצאו שהוא לא חף מפשע. לא משנה מי, יש פה משהו בסיסי בחיים האלה. יש דבר שנקרא שם החיים ושם המוות. כל בן אדם, בעולם הזה שום דבר פה הוא לא מוחלט. לא משנה איזה דבר תביא, אם נרצה, נוכל להוציא את הבן אדם פושע. איזה כמה, איזה בחינה? מבחינה עקרונית, מבחינת איך עובד העולם. אני אומר לך שכל בן אדם בעולם... זאת אומרת, אם אתה ביום יום, אתה יודע, זה מלחמה של פרנסה, זה מלחמה של זה, אז אתה אומר, רגע, אם עשית איזה חטא... לא, גם אם לא עשית חטא, לא, אני אומר משהו אחר, אני אומר משהו אחר. כל בן אדם בעולם... לא משנה איך הוא יבחר לחיות את חייו, מה הוא יעשה, מה הוא יחשוב, מה יגיד, לא משנה מה. אם ירצו, תמיד אפשר להוציא אותו לא בסדר. כעיקרון. אז זה מה שרבי נחמן מסביר על הצדיק, שיש שם חיים ושם המוות, והצדיק נפל לשגיאה דקה כחוט השערה. בואו נקרא לכם את הציטוט. זה ציטוט ברבי נחמן. טוב, אתם איתי חברים? יש בליקוטי מורן, בחלק א' ותראות ב' כתוב ככה. באות ג' אם יקשה לך... אם התנא היה צדיק גמור, אם בן אדם באמת היה צדיק גמור, איך בא זה הדבר שאומר תורתו שיכול לסבול שתי משמעות? משמעות טוב ומשמעות... קודם כל אחד לפניכם, בחלק א' ותראות ב' באות ב'. תראו שזה דומה, בסוף כל השאלות יש להם מבנה מסוים, וזאת השאלה נמצאת פה. אם יקשה לך, לא תכף שלומד על עמדן החידוש של הצדיק, עלו לחזור בתשובה, ואיך מניח התורה שבעל פה? מה שהוא אומר, הוא אומר כזה דבר, יכול להיות שצדיק... כשאתה לומד את התורה שלו, אתה לא מיד חוזר בתשובה. אם לומד את התורה כל כך טובה,
אז למה שאתה קורא את הספר לא תלוי, לא שענה לך שכל, איך יכול להיות? איך זה יכול להיות? אז הוא אומר, למה? אתה יודע למה? כי יש דבר שנקרא צדיקים ילכו בם ופושעים יכשלו בם. זאת אומרת, כל דבר אתה יכול לפרש אותו לרע, לא משנה מה ייתנו לך, גם ייתנו לך את המספר של הלוטו, אתה יכול לקרוא אותו הפוך. אתה יכול בראייה מטושטשת לראות את המספרות, את המספרים בצורה מעוותת. זה קודם כל כמנגנון. אז הוא אומר פה, רגע, אבל אם הוא באמת כל כך טוב, אז איך זה יכול להיות שאפשר לפרש אותו לרעה? אז הוא אומר, תדע לך שזה מחויב. התן הצדיק גמור, ותורתו זכה מבלי פסולת, ולמה יש בה משמעות הרמומיות? בגלל שעל ידי זה יוכל לקבל שפע ופרנסתו לעולם. מה זה נסה לומר? זה נסה לומר שבעולם הזה זה לא משנה מה אתה תעשה, תמיד תהיה אפשרות להוציא אותך לא בסדר. בלי קשר לשום דבר, כאילו, לא משנה מה תעשה בעולם, בשום, בכל הקשר, תמיד יהיה אפשר להוציא אותך, להפליל אותך. כאילו, אם יחפשו, תמיד, לא שימצאו משהו לא בסדר שעשית, גם את הבסדר שעשית, יוציאו אותך, גם בסדר, יוכיחו שהייתה כוונתך את כוונת זדון. ואתה למישהו צדקה, יוכיחו שאתה התכוונת לגרום לנזק בזה שנתת לו צדקה. כאילו, אם יחפשו, ימצאו את הרוע בכלל שגרם נתת לו צדקה. עכשיו, מה אני בעצם בא לומר? שמבית מסוים, זה חוקי המשחק. זאת אומרת, אתה חי בעולם, שלא משנה מה תעשה, תמיד מישהו יוכל לפרש אותך לא בסדר. ולכן לשאול למה זה קרה לו, הרי הוא בן אדם נורמטיבי, אין בן אדם נורמטיבי שאתה יכול להתחייב שזה לא יקרה לו. כאילו, אתה תלך ברחוב, ועצם שהפרעת למישהו בנוף, אז הוא ייפול עליך. אז יש רוע בעולם? גם. יש דבר כזה. ובזכות זה יש דברים אחרים, יש גם טוב, אבל לא היה טוב, נכון? אבל זה כבר נושא אחר. טוב, הנושא הזה, הבנו אותו? אתה הבנת? מה אתה לקחת על עצמך מהסיפור הזה? איך להגיע כאילו לעמק השווה, איך להוריד ציפיות ולהפוך מחויב לאפשרי. רק את הסיפור לוקחים, מנתחים, מחויב, אפשרי, את המחויב שלו מביאים לאמצע, את המחויב שלו מביאים לאמצע, בסוף נסכים, בוא נסכים שהייתה בינינו מריבה, ולא ניקח את זה בצורה מחויבת, את המחויב הכללי של כולם, כאילו אחד רוצה להרוג את השני, גם את זה אפשר להוריד, והפוך את זה בסדר, היה סכסוך. תראה, במצב האופטימלי ביותר, וגם מה שאני אומר עכשיו זה למחויב, במצב האופטימלי ביותר, הם צריכים להסתכל על זה כעל משחק. בוא נשחק משחק, כאילו אם זה רק היה משחק, הם גם מעורבים כל כך. איזה משחק? זה עצור מיני, איזה משחק? תקשיב, אם שהיית ילד קטן, וגמרו שהעלילו על עלילת שר, מבחינתו הוא אומר, איזה משחק זה, העלילו על העלילה, נכון? הוא אומר, העלילו עליי, הוא אומר, נצלו אותי, נכון? מה אתה מעדיף? העלילו לך או שנצלו אותך, מה אתה מעדיף? שניהם גרועים, נכון?